ראינו הנושא הזה, כבר שמענו על הקשר במשפט לפוליטיקה, וראינו שכן, מי שהגיע מהשורשים של תנועת החירות והאצ"ל, תומכת כאן בהגנה על בג"ץ, מי שאמר שתמיד הוא נגד ההתנחלויות, והיה נגד ההתנחלויות תמיד, הוא דווקא מהצד שתומך בפסקת ההתגברות. אני רק מציין את זה להראות שהשאלות של משפט ופוליטיקה כאן הן יותר מורכבות לפעמים מהחלוקות הסטריאוטיפיות שאנחנו עושים. אנחנו נמשיך את הדיון עם חמישה דוברים ודוברות, כולם מומחים נכבדים למשפט חוקתי, שיש להם הרבה מה להגיד בנושא. אבל למרות שיש להם הרבה מה להגיד בנושא, הזהרתי אותם שוב ושוב שהם צריכים להתכונן לעשר דקות, כי אנחנו רוצים להשאיר שוב זמן לאיזה דיון, אז הם יהיו צריכים להיות מאוד תמציתיים. הם יהיו צריכים להציג דברי פתיחה של עשר דקות, ואחרי זה יהיה לנו זמן לדיון. ואני אשתמש בדבר האכזרי הזה של הסטופר שיצלצל בעשר דקות, ותדעו שאז אתם ממש חייבים להפסיק. גיליתי שזה עובד לאחרונה יותר מפתקים כאלה, אבל אם אתם רוצים התראה, אני אתן לכם בשלוש דקות. אז אוקיי, אז הדובר הראשון שלנו, אני אציג אותם ככל שהם ידברו, הדובר הראשון הוא פרופסור עמיחי כהן מהקריה האקדמית אונו והמכון הישראלי לדמוקרטיה, הוא חבר סגל הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו, עמית בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה, חוקר בתחום המשפט הבינלאומי והמשפט החוקתי, והדוברים, אתם מעדיפים, כל אחד יכול לבחור אם רוצים לבוא הנה או איפה שהם יושבים. אני אתן את זה, בזה אנחנו נפעיל דמוקרטיה, בזכות בחירה. אתם מעדיפים פה, אוקיי, אם אתם רוצים להיות קשובים לקהל או לפחות לחלקו.